אהבתי השקד פורח בארץ אהבתי מחכים לאורח שבעל עמו קשה לעכל שכבר עברו יובל שנים מאז העלייה לא הייתי מאמינה אם היו אומרים לי לפני 50 שנה שהדברים התגלגלו כפי שהם התגלגלו אשרינו שזכינו שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בארץ אהבתי על הצריח דגל, אל ארץ אהבתי יבוא לרגל. בשעה טובה, בשעה ברוכה, המשליחה כל הצער. בשעה טובה, המשליחה. יום של שחרור ירושלים, אני זוכרת, הייתי בדרך מהבית למכולת לקנות משהו כנראה ששחררו אותי, וברחוב חברה שהתפגשה אותי, ואני שמעת, שחררו את ירושלים. באותו רגע זה היה הרגשה שהמשיח הגיע. זה היה אושר, ואני הייתי ידה קטנה, זה לא שהייתי זה, אבל זה בעצם התמצית של החיים שלנו. הרגעים כמו שאתה אומר, הרגעים האלה, אני זוכר בדיוק איפה עמדתי. שחררו את ירושלים. ירושלים, ירושלים, העירי פנייך לבנך, ירושלים, ירושלים. הרעיון לעלות לארץ ישראל בעצם בא מסבא דוד כל הזמן טפטף לנו ארץ ישראל, ארץ ישראל ואני זוכרת עצמי כל הזמן רוצה לבוא ארצה אבי היקר, שמואל צבי, בן יוסף ובלה שנייד, נולד בברוקלין, ניו יורק, בראש חודש ניסן, תרעד, 28 למרץ 1914. ההורים שלו הגיעו מגליציה, והמשפחה הייתה משפחה חסידית. אבא שלי זכר, הרבה קשיים כלכליים במשפחה. סבא שלי היה חיית ולא היה כסף לבגדים, היה בקושי כסף לאוכל. הייתה תקופה מאוד קשה למשפחה. אבא זכר שהוא היה צריך לרוץ אחרי מסעיות של ירקות, לתפוס תפוחי אדמה שנפלו מהמסעית כדי שיהיה אוכל בבית. בגיל מאוד צעיר, הוא יצא לפרנס את המשפחה. אם הייתי צריכה לתאר את אבא במילים בודדות, הייתי אומרת שהוא היה בן אדם מאוד אמיץ ואחראי. My Yiddish mom, I need her more than ever now. אמי היקרה, שרה, עליה שלום, בת הרב דוד וחנה רקמן, נולדה בכ"ה חשוון תרע"ה, 14 בנובמבר 1914, באולבני, ניו יורק. אמא שלה גם נולדה בארצות הברית, אבא שלה הגיע מליטא כדי לברוח מגיוס לצבא הרוסי, הגיע לארצות הברית, לימד בישיבה בניו יורק ודרך שטחן, ראש ישיבה, סבא וסבתא שלי נפגשו והתחתנו.
אמא הייתה האמצעית בחמישה ילדים. אמא זכרה ילדות שמחה מאוד. תמיד היה להם מה שהם רצו. לסבא וסבתא הייתה חנות באולבני. החנות היחידה שהייתה סגורה בשבת ופתוחה בימי ראשון. אמא הייתה מאוד חברמנית ותוססת ומאוד נוח לדבר איתה, השכנות והחברות. היא מאוד אהבה מוזיקה ולבשל, והייתה מומחית בשניהם. בנובמבר 1937, חבר שאימא הכירה ביקשה ממנה לארח חבר שלו שמגיע מניו יורק לחג ההודיה. ואימא בשלה כמובן, וככה הם נפגשו. החתונה נקבעה לאחר שנה וחצי, לכף א' אדר, תפרש צדיתת, 12 במרץ 1939. החתונה הייתה מאוד פשוטה, אולי 60 אורחים, בבית הכנסת שהקים האבא של סבתא חנה, רב ישראל צבי מנשבץ. אחרי החתונה הם עברו לגור בניו יורק. אבא המשיך ללמוד ולעבוד לפרנס. הוא למד ראיית חשבון בערב. ביוני 1943 הוא קיבל את התואר. ביולי 1943 הוא גויס לצבא האמריקאי. היה זמן מלחמת העולם השנייה. בזמן הטירונות אבא ואמא התכתבו כמעט כל יום. לאחר הטירונות אמא החליטה ללכת בעקבות אבא והגיעה למקום שהוא היה. רוב המלחמה הם היו לא רחוק מאחד מהשני. What a wonderful world. לקראת סוף המלחמה חיים בנימין נולד בתת אייר תפשנה. ושלושה חודשים אחרי השחרור של אבא מהצבא, אני נולדתי בכף א' סיוון תפשן וב. אז עברנו לגור עם סבא וסבתא בברוקלין, יוסף ובלה. עברנו לפרקווי בדצמבר 1954, וציפי נולדה בי"ח ניסן, תפשן תזיין. בפרקווי סבא וסבתא דוד וחנה עברו לגור איתנו וגרנו בית ליד אונקל מנדי ואנט רות והמשפחה שלהם. היינו משפחה אחת גדולה, ליל סדר, סוכות עשינו ביחד. What a wonderful. אמא הייתה ממשפחה ציונית, כן? אבא שלה, דוד, רב דוד, בן הרב נחם, זכר צדיק לברכה, כל הזמן טפטף בבית, ארץ ישראל, ארץ ישראל. אני מסבא שלי למדתי את אהבת ארץ ישראל, כל הזמן דיבר על ארץ ישראל. כשפניתי לאבא שלי עם הרצון הזה לבוא לארץ ישראל, הוא אמר לי לדחות את זה בשנה לפחות, ואז הוא פנה לאמא, וזה למדתי רק אחרי הרבה שנים. הוא אמר לה שאם אני אבוא לארץ ישראל, כנראה שאני לא רוצה לחזור, שהם צריכים לשקול עלייה. ברגע שהם החליטו, היו הרבה סידורים שהיו צריכים לעשות. אבא היה צריך למכור את הבית הגדול, 15 חדרים. אף אחד באותם ימים לא רצה בית גדול כזה. היה מגירה בחדר שלה. של רחל. שהיה סודי. אנחנו קיווינו שזה יהיה סודי. מעטפה. מעטפה עם רשימה. ברשימה הייתה
כל פעם שמישהו תרם כסף בשביל נסיעה להורים לארץ ישראל. אני חושב שהגענו לאיזה 200 דולר היה שם. 230 דולר, זה לוקח הרבה זמן כשאתה שם... טוב, זה לא היה מספיק, אפילו לנסיעה לאחד, אבל סבתא מצאה את זה, סבתא, אמא מצאה את זה במגירה, והיא ישבה ובכתה, כי היא הבינה שזה חוסר, לא להגיע לארץ לביקור, ואז הם הלכו לאנקל מנדי וסיפרו לאנקל מנדי. אני חושב שאנקל מנדי ידע לפני שאנחנו ידענו, זה היה כבר בתלת. אבל התגובה שלו היה... אתם קרזי. לא, כן. זה לא בשבילכם. אתם לא יודעים, אין כלום פה. אל תבואו, אתם עוד לא הייתם שם, לא הייתם. יש לך עבודה טובה, יש לכם בית, יש לכם את המשפחה פה. בשביל מה? זה תירוף זה. אבל כשאבא החליט, הוא החליט, ואז אנקומנדי פנה לסוכנות ואמר, תנסה לשכנע אותו לא לעלות, אבל אם הוא מחליט בכל זאת, תעזור לו בכל. סבתא עשתה את זה כאילו שזו חוויה גדולה, איזושהי הרפתקה שאורזים ואורחים לארץ ישראל. אנחנו התחלנו להגיד שלום להורים של אבא, בובי אנזדי יוסף ובלה. שהם לא יגיעו לספינה, כי בובי הייתה לה לב לא חזק. היינו אצלם שבת לפני כן. והיה מאוד קשה, כי ידענו שלעולם לא נראה אותם יותר. יש לי תמונה, כשאני הייתי צריכה להיפרד מסבא שלי, כי אני חושבת שבכל העולם הייתי הכי קשורה אליו. הוא היה בשבילי כל העולם. הייתי רוצה להגיד שכל המשפחה עלתה, אבל חיים נשאר עוד שנה לסיים את התואר שלו בישיב יוניברסיטי. וביום למחרת תשעה באב, תשן קפה, עלינו על ספינת השלום, אני, ההורים וציפי, ל-13 ימי מלון, חמישה כוכבים. יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל. אני זוכרת את הבוקר שהיינו אמורים להיכנס לנמל חיפה, שמאמי העירה אותי מוקדם והעמידה אותי על הסיפון, ורואים את חיפה על הבוקר עם השמש מאחורה. זה היה באמת זה, והיא אמרה, הנה כאן, זה ארץ ישראל. סבתא מאוד התרגשה, מאוד, והיא הביאה... אני נשארתי עם כמה צעירים שם, כל הלילה אנחנו לא הלכנו לישון. אני זוכרת את התמונה של חיפה. כשהגענו ארצה, ההורים היו באולפן בן יהודה, בשיכון דור נתניה, במשך שישה חודשים. אני הייתי בירושלים, פגשתי את הלל שמה, ואחרי אולפן בן יהודה, הם קנו דירה בישמח משה, ושם גרו עד שנת 77. כחודש לפני החתונה שלנו בקיץ 66, חיים הגיע ארצה, הוא היה אמור להיות פה שנה, ובאמת כשפרצה מלחמת ששת הימים הוא למד במרכז, אנחנו זכינו להגיע לכותל בשבועות מיד אחרי המלחמה. היום לוקחים כמובן מאליו להגיע לכותל, אבל זה היה פעם ראשונה ב-19 שנה. התירו ליהודים להגיע לכותל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. הגענו עם כל עם ישראל באותו שבועות, היו המונים, לכן נתנו לנו לעמוד שתי דקות לפני הכותל, ואז היינו צריכים להמשיך הלאה. וזה חיזק בנו את הרעיון שעשינו את הדבר הנכון כשעלינו ארצה. תשכח ימי, תדבק
שוני לחיקי אם לא אזכרכי אמרתי שיהיה יותר קל לחזור לארצות הברית, לקבל את ההסמכה ולעשות את התואר במתמטיקה, אז החלטתי אז שאני חוזר לארצות הברית דרך... נס. נס. זה היא שמה מילים בפי. דרך אריה רוטברג מצאתי עבודה שמה כאחראי על ה... גם במחנה קיץ, שהסקנית שלי הייתה זאתי, והיא מאוד קוראים לה רז. רז, היא רצתה להגיע לארץ, וזכית. אפילו שהיא אף פעם לא הייתה. למזלנו, החתונה הייתה פה בירושלים, במלון הולמן. שמונה שנים לאחר מכן, ציפי ומשה התחתנו. אני יכולה להגיד שאני ידעתי, כנראה בגלל שהגעתי בגיל צעיר, שאני רק עם ישראלי מתחתנת. לא עם אמריקאים, לא עם אנגלים. עם השנים המשפחה התרחבה, נכדים ונינים המפוזרים בכל הארץ מהגולן עד הנגב עוסקים בכל תחומי החיים ברפואה, בחינוך, בחברה, בביטחון. ומזה צמח כמה? צמח משפחה של כמעט 100 נפשות היום. יותר, מה? יותר. הרבה יותר מ-100. איך? לא. אנחנו 49. ואנחנו 42. ו? אוקיי, עברנו את המאה. עברנו את המאה נפשות במשפחה כבר. מארבע, חמש שהגיעו. והדבר הכי טוב שעשינו בחיים. חגגנו הרבה שמחות, לידות, בר מצוות, בת מצוות, חתונות, ולדבוננו, איבדנו אדם יקר. איש אמת וחסד, אהוב על הבריות ואוהב את הבריות, מסתדר עם כולם, נזכור את שולי לעד. חשוב לי להדגיש שלא עלינו ארצה מתוך מצוקה, היה לנו את הכל, אבל בכל זאת, משהו היה חסר לנו ואחרי שכן עלינו
אבא חזר לארצות הברית פעם אחת בלבד לראות את ההורים הזקנים שלו לפני שהם נפטרו, ואמא לעולם לא עזבה את ארץ ישראל. כל כך אהבו, כל כך התלהבו, כל כך היה להם טוב פה. אשרינו שזכינו. אמנם הרעיון היה שלי, אבל בלי אבא אמיץ ואמא אמיצה, הסיפור לא היה יוצא לפועל. הסיפור לא תם, הסיפור ממשיך איתכם. שיבה